אהלן דוריה. שלום דוריה, וערב טוב לכם מבית האח הגדול. וואו, אנחנו כאן בשידור חי ברשת 13 עם רחבה מלאה בקהל נפלא, לא שומעים כלום, ו11 דיירים מאוד מאוד בטוחים, כי הערב, צופים יקרים, הערב אתם תקבעו מי יהיו 10 הגדולים של העונה. איי, בואו נעבור בשידור חי לבית ונפתח את ההצבעות להדחה הערב יחד עם הדיירים שלנו. שימו אותנו ברמקולים בבקשה. דיירי האח הגדול, אתם בשידור חי ברשת 13. ערב טוב דיירים יקרים, שבוע טוב. הערב, כמו שאתם יודעים, אנחנו נערוך כאן הדחה, אבל הערב זו לא עוד הדחה. הערב זו ההדחה שתקבע מי יהיו 10 הגדולים של העונה. כן, כן, אז יובל וחן כבר שם. גם שירז נכנסה לעשירייה בזכות חן. והערב רק הצופים בבית תקבעו מי יצטרפו אליהם ומי מכם יצא אלינו. ושימו לב, ההצבעה להדחה הערב נפתחת עכשיו. ההצבעה פתוחה. ארז איסקוב, ארז מוגרבי, יוכי, יוסי, מאי, שון, שני ותרצה. מעכשיו אתם תלויים אך ורק בצופים שלנו. בפעם הבאה שאנחנו נפנה אליכם נכריז על המודח 14 של העונה. בהצלחה לכל המועמדים להדחה והמשך ערב נעים לכולם. וואו, התרגשות גדולה. מה זה, איזה מתח. זה הזמן שלכם בבית כדי להשאיר את הדייר או הדיירת האהובים עליכם. ייכנסו עכשיו לאתר ולאפליקציית רשת 13. תצביעו, אפשר להצביע. אתם כבר יודעים בשלב הזה של העונה, נכון? עד 10 פעמים בכל אמצעי הצבעה. צופים יקרים, מה אני אגיד לכם? אני מקווה שאתם מוכנים לזה, כי תוכנית מאוד מאוד מרגשת יש לנו הערב. כי הערב, שימו לב, לא רק שנגלה מי הם 10 הגדולים של העונה, אלא גם נגלה לכם מתי נערוך כאן את הגמר הגדול שלנו. וגם ויש עוד. גם ניתן לכם פרטים על העונה הבאה. וואו, כל זה תישארו מרוכזים, אבל עכשיו בואו נתמקד בעונה הסוערת שלנו. ביום רביעי כולנו ראינו איך חן ניצל את הכוח הגדול שהוא קיבל והוציא את שירז מרשימת ההדחה הישר ל10 הגדולים הערב. אנחנו נראה לכם איך בדיוק הוא קיבל את ההחלטה הגורלית הזאת. כן, וגם שני עברה ימים לא פשוטים בבית, גם עם יובל, בן הזוג שלה, וגם עם מוגרבי שהחליט לפתוח חזית נגדה ונגד יובל. צופים יקרים, יש לנו תוכנית מעולה הערב, אנחנו מתחילים. שון, שאלה לי אליך, מה אמר החתול לכלב? מה אמר? נשאל אותך את זבי, אני אחזיר לך תשובה, תשאר. יש לך ללמוד לחמיש. בונה. לא יודעת, חן מוזר לי כזה, אתה יודע? מי? חן. למה? שהוא פשוט מוזר כזה. מה, ריחוק? לא יודעת, משהו מוזר פשוט. לא יודעת כאילו לשים אצבע שוב. מה את מרגישה, שאת רוצה יותר ממה שהוא רוצה? לא. אז? כאילו פעם הוא ככה, מוזר כזה. אתה מבין? או נוף כזה, אתה מבין? וואליה. וואלה, יותר סבבה מאתמול, אבל לישון ככה בועל. תחשבי לקום עם בריכה לידך. כן. וואלה, בא לי לישון איתך. למה לא יכולה לישון איתך? מתי את מקשיבה לחוקים את? פתאום את לא מורדת. אני מורדת. וואי, זה יפה זה? אני משלם. מה, אם היינו קמים פה לבד חצי שעה לפני כולם, עושים לנו קפה, ציפורים, אין קפה, עושים לנו, לא יודע, מים. כוס מים. כוס מים.
באמת שפתאום, את יודעת כמה זמן לא שמעתי ציפורים בבוקר? כן. צפיץ. איזה אוכל. ככה הם העירו. אם טעיתם לאן הכוסות נעלמים, שירה זורק את הכוסות. ואיך את שוטפת את הכוס? פח לפח. חן, חופשי. חן, אחרי שנפרדנו, ראיתי אותו אחר כך עוד פעמיים, נפגשנו. נפגשתם סתם? לא סתם. איפה, אצלו? פעם אחת אצלו, פעם אחת אצלי. אבל זה תמיד היה עם עוד אנשים, זה לא היה לבד. לא, זה לא היה לבד בחיים. מה אתה מגזים? כאילו לא היית מת להיות איתי לבד, דביל. לא, מה אני עונה? מה היא אומרת? היא מדברת אליך כאילו היא עדיין חברה. אתה מבין? אני לא יכולה... אני מכירה אותו. אתה מבין? זה בן אדם שהיה צמוד לי לתחת 24/7. תקשיב, היא כל פרצוף שאני רואה בחדר שלה, אני יודע כבר היום באתי לה איזה חיוך עוקצני. רגע, שנייה, עכשיו סתם דוגמה, בסיטואציה אחרת בחיים. הייתם חוזרים? תקשיב, אני אמרתי את זה כמה פעמים. לא לצעוק. אמיתי? לא לצעוק. אם לא היה עובר בינינו מה שעבר בינינו, יש מצב, אני מהצד שלי, אני יודעת מה איתו, יש מצב מאוד גדול שעד היום הייתי איתו. אי אפשר לדעת אף פעם. לא, זה הכל דיעבד. אתה מבין? אחלה חן קראוליק אבל. מה זה? מה זה עוזר אחלה? אחלה חן קראוליק. אוקיי, בשיר. אחלה. ואת חמודה. אמצע לי. אני מפריעה לך? גם פה את מפריעה, בקטנה. בקטנה. אני מפריעה פה? ברור. נגיעות, זה. איזה נגיעות? מי נוגע בו? הרחבתי לו, מה? בכוונה, הרחבתי לו. לא, אין בעיה. יש עוד צד שמסתכל. כן, אני שוכחת שהוא בזוגיות. חן, רחוק מתוק. סבבה? גם זה לא אמין שאת אומרת, את מבינה? אמיתי, אני לא רוצה להיות בסיטואציה הזאת. אז אמרתי לך לא לצעוק בקומה. בסדר, אף אחד לא שמע. חברים שלי רווקים, יש לי חברים, אחי, הביאו על לקדם לך בחורות חלליות, אחי, לא מעניין אותי. לא שווה לי להפסיד את מה שיש לי בבית. באמת לא שווה לי. בוא לקסקס. בוא למיטות שם, בואי. בוא לפה. בוא לפה. מה את חושבת? את חושבת על משהו? נו, מה? תגידי מה את חושבת. מה, על מה עם משהו? מה, שמתקרבת אליו? כן, את רואה את זה גם? כן. למה בא נראה שזה קורה? אני לא יודעת, אבל אני רואה את זה גם. אני בעיניי יש קוד נשי כזה, ומי שלא מכבד את זה, משהו קשה לי איתו. זה לא מתאים, אתה רואה שהוא בסיטואציה עם מישהי. זה בסופו של דבר מרחיק אותי, מבינה? אבל גם חן לא צריך לתת לזה פתח. לדעתי. לפני יומיים התנשקנו גם. מה? שקרני. מה, אני שקרן? אבל זה לא משנה, לא מעצבן אותי, כאילו נפתחתי לה באיזשהו רמה מסוימת. אז למה תדברי איתו פתוח? קשה לי עם הדברים האלה. מה קשה לך? תבוא תגיד אותי, לא הבנתי, זה נראה לך תקין שאתה זה? מה? הבעיה שברגע האמת אני לא יודעת מה להגיד ומה, את מבינה? קשה לי עם הדברים האלה. גם הרגשתי שהוא מתרחק ממני כזה. משהו מרגיש לי שם כבר לא... כאילו מהצד שלו כבר לא. אז למה שלא תדברי במקום להתעצבן בפנים ולסתום? דברי. מה אמרת לך תצאי איזה פראיירית עכשיו? וכן דברי, תגידי מה שמפריע לך. בא סיבוב? יאללה, בוא. איך עם האמת שלך? שבסלון? הייתי מוציא לך קצת חציצים, משהו, אבל אין. מה איתך, יובל? לזמן, מדברים. בסיטואציות כאלה זה מוריד את המילה. תקשיב, אחרי המכתב כביכול, אני כבר אמרתי לך, התאכזבתי ממך, שלחיים אוטומטית ירדת לי מהעיניים. לא משנה מה, ירדת לי מהעיניים. אתמול במשימה, אוטומטית, איך שראיתי את האוהל, רציתי לבחור בחן, אתה מבין? חשבת שהוא יבין אותי. אז פתאום ראיתי את הפרצוף שלו, אמרתי, מה? טוב, לא רוצה שהוא ייפגע, לא יודעת, אולי זה כבר לא חן שאני מכירה, אין לי מושג.
ואז זה היה כאילו אתה, זה שוב פעם אני אומרת, גם שאני, כשאתמול התפוצצה עליי, זה לא היה מכוונה של, היא אמרה לי אתמול, את פוגעת בנו. כאילו שאתם לא ישנים ביחד. זה לא היה מכוונה של לפגוע בכם, שלא תשנו ביחד, זה הדבר האחרון שאני ארצה, זה באמת לא ענייני, זה לא שלי. אני תמיד ארצה שתהיו ביחד, מי כמוך יודע כמה אני מפרגנת לכם. בואי, אני צריך את הבסטי שלי, בואי. אין כמו הבסטי שלי, שירה, אז אין. לא יודעת מה יש לי איתך. מקווה שאת בכושר שיא, מוכנה? אני כאילו, הסתכלתי על זה שאמרת, אתה הכי פחות קרוב אליי בבית, כאילו, את יודעת. אין לי איזה כעס מסוים, אתה מבינה? לא מפחיד אותי לישון באוהל. סתם, זה היה כמה דברים שהתבצרו אחד לשני, את יודעת, זה וזה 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 וזה. בכל דבר שהיו אומרים לי או היו זה, כבר אני ננעלתי על בן אדם. כן. אתה מבינה? אבל בדיעבד, לא מרגש אותי לישון בחוץ. מה הקטע שאתה ככה קופה? קופה. אז שוב, זה סוג של פחד במה כזה. תקשיב, אמרתי לעצמי, איפה יובל שיודע לדבר ולא יודע לסתום את הפה? אתה מבין? הסתכלתי מהצד. מתי הרגשתי את זה במשחק? בסיטואציה שהייתה עם מוגרבי ואיסקוב בחדר אח. דווקא עם איסקוב. ישבנו שם איזה 20 דקות. איסקוב זה... איתו לא יהיה לי אף פעם כאילו חיבור. עם מוגרבי כן, את מבינה? גבר אלפא וגבר אלפא בחיים לא הסתדרו ביחד. אני קשה לי להיות המספר 2, המספר 3, אני לא יכול. מה עם המהלך על הזוגית? מה זה אומר? עליו כאילו? על המיטה הזוגית, מוח מים. וואלה, לא בא לי כבר. מה קרה עכשיו? עוד פעם רבתם? לא, האמת שלא רבנו. אז מה? לא, את כל מיני דברים שמורידים לי. שמה? שמורידים לי פשוט. כמו מה? מה הוריד לך? ההתנהגויות שלו פה, כל מיני דברים שאני לא אוהבת. איזה דברים? כמו מה? דברי כבר, מעצבנת. דברי. לא יודעת, למה יצאת כאילו משוגעת כזה גם, אני לא אוהבת להעיר דברים כאלה, אני לא אוהבת להעיר לא, זה דברים כאלה. שאלה, לא תצאי משוגעת. קודם כל, גם אם את מקנה, זה בסדר. קודם כל אני לא, הוא פשוט מגעיל אותי. כמו מה? אני בכלל יכולה לקנן לי את זה. כמו מה? זה דברים שכאילו אני לא הייתי עושה ככה תמיד. מה? כאילו בוחן גבולות כאלה, כאילו עושה דברים... כאילו, זה כמו שעכשיו אני לא הייתי באה ומתקרבת פה לאיזה גבר אקסטרה כזה, מאיזושהי סיטואציה איתו. למה את חושבת? את חושבת שלמה היא מתקרב קצת? גם היא, בעיניי לפחות. באמת? אני חושב שהוא בכלל לא בכיוון של מה שתדעי. בכלל. אני חושב שהוא רולין עלייך. אתה חייב לזכור שהם מקסים. אוקיי, ואני מקסי שלי ככה, אני אקצת שלי. לא, ברור שלא, אבל בואי, בסופו של דבר, הוא מכבד אותה כאקסית והיא מכבדת אותו כאקס. מבינה מה אני אומר? אני גם חושב שהיא סופר מפרגנת לרב, אני חושב שהוא כאילו בכלל לא שם. זה כאילו לא בתמונה, והיא בכלל לא שם. למה אני מתכוונת? היא בכלל בכיוון אחר. בגלל שלא רק אני רואה את זה. מי את רואה את זה? שני? בסדר, שני רואה שחור אומרת לבן. אל תקשיבי לשני, לא תגיעי רחוק. נשבע לך. חד משמעית, אני רוצה לשנות את החוויה שלי בבית. לא בא לי להיות בפרצוף הזה, אני לא נהנה מזה. אני יכולה להגיד ואני גם לך. רוצה להגיד לך, שאף אחד פה, אני בחיים לא אומר שכאילו, הם מבודדים אותי או מחרימים אותי, בחיים לא, אתם תצאו החוצה, אתם בחיים לא תראו דבר כזה. זה לא אתה אומר, זאת היא אומרת. היא גם לא אומרת. לא, במלא סיטואציות היא אומרת, אני מאוד מאוכזבת ממנה. גם אני יכול להגיד, תקשיבי, תקשיבי, גם אני יכול להגיד, עזבי, מה שיש לך איתה, אני לא מתערב, זה לא שלי. אני כן יכול להגיד שאני לא מרגיש תמיד רצוי לצורך העניין. אתה תמיד רצוי. לא, אז אני לא מרגיש ככה. אז אני יכולה להגיד לך שבשיחות מאחורי הגב, אוקיי? כמו שאיסקוב אמר, אין בן אדם שלא אומר שאתה אחלה גבר, עם אחלה ערכים, סליחה, עם ערכים אמא לב ואבא לב, ושהם מאוד סקרנים לגביך. אל תדעי לשום דבר ולשום בחורה להיכנס בינך לבין מישהו שאת רוצה, במיוחד שזה בן אדם כזה. זה בן אדם, אני לא צריך להגיד לך, זה טהור. הוא לא מחפש, הוא מאוד מאוד רוצה ללכת איתך דרך. מאוד, אני אומר לך בוודאות. הוא מאוד רוצה ללכת איתך דרך וגם בחוץ. שלא תחשבי שזה לפה, גם בחוץ הוא רוצה ללכת איתך דרך. לא קשור לדברים שאני רואה. אוקיי, אז אולי את רואה נכון, אולי תנסי להבין, אולי תנסי לדבר על זה. את יכולה לתפוס אותו, לכן אני רוצה לדבר איתך משהו שמפריע לי קצת. אם תגידי לו את זה והוא לא יסתדר, אני אגיד לך, מסכים איתך שירה, אז וואלה, תני לו גז. לא, קשה לי גם יותר כאילו קשה לי לבוא לדבר איתו, משהו מוזר. למה? באיזה בחינה? לא יודעת, להסביר. הוא פחות נגיש לך, את מרגישה? שכבי. את רוצה שהוא פחות נגיש לך, כאילו? אני חושבת שכאילו... מה? לא יודעת, קשה לי. בסדר, נדבר על זה אחרי זה. עוד אחד יש לנו. יש? תתיישרי. אל תפרדי, אני תופס אותך, אל תפרדי, תתיישרי רק. יש? קפטינה! בקיצור, דברי איתו על זה. תשמעי לי, לא חבל?
לא חבל? נכון. אתה מאוהב, יובל? אני אוהב אותה, זה מעבר למאוהב. יש לי קודם כל חברות, אנחנו נהנים מאוד אחד עם השני. רגע, אמרת עכשיו זה מעבר למאוהב? אוהב זה מעבר למאוהב. מאוהב זה התחלה, אוהב זה כבר מעבר. ביומיים האחרונים איך שהיא התנהגה, אני בעצמי ראיתי בצדדים כאילו, שידעתי שיש בה, אבל תקשיבי, היא הייתה שם כאילו ב100% בלי שפיטה. הייתה פשוט בשבילך כי אוהבת אותך. כן. מאחל, מה יש? כלום, מה שירה? הכל טוב? כן, הכל טוב איתך? כן, למה? סתם שואל. אז למה אתה מוזר כזה? לא מוזר. את התרחקת ממני כל הערב. אתה מסתלבט עליי? מה? אתה הייתם שני, ואני לא רציתי להפריע לכם, דיברתם. מה? מה? כלום. מה, שירה, אז מה, כפרה עלייך, מה? אין לי כל כל הדברים האלה, באמת. באמת שכלום, רק בדקתי. אסור לי לבדוק גם? מה אתם יודעים בכלל? מה אתם יודעים? שני, בואי דקה. אמרתי לה, מה הכל טוב? כן, באתי פרקתי מכל היום, דיברתי שני, אמרתי לו, מה? אתה טוב, זה מה שאתה אומר? והצלחתי. כאילו, הצלחתי. אבל כאילו, את מבינה? כאילו, מה זה? אבל למה את הולכת? כן, לא לי כוח, אז אמרתי שזה לא הולך לשום מקום. השיחה הזאת. אני סתם משחקים של אגו, כי אם היה לי סיטואציה. כתב זה פציעה הכי קשה. אני לא פונה עליו יותר, אין לי כוח. כן, רציני. אני אומרת לך, אין לי כוח, אין לי זמן למשחקים האלה. לא. אני אומרת לך, אין לי זמן לזה. אבל אין לי זמן לזה, שני, באמת אני אומרת לך. כל הזמן אותו סיפור איתו, אין לי כוח לזה. אם אני עושה מועד א' ונכשלת, אני לא עושה מועד ב'. לוחץ. לוחץ ואני מצביע. איזה כיף. שומע? מה יש לה קטנה? לא יודע, אין לי מושג. דיברת איתה? לא. דבר איתה. בוא עליי. תגיד לך, דבר, יושב עליה משהו. לא יושב עליה כלום. יושב, נו, אני אומר לך. שירז, בוא רגע. אתה רואה מה הטרמפולין הארצי את הבריאות? מה? כן. מה יש לך? אין לי כלום. כן. לא הייתי כבר לך אפילו להגיד כבר להגיד. בערב טוב. נכון. מה זה נכון? אם מפריע לך משהו תגידי לי, אני לא אמור לך יש. לא, אף לא אוכל טוב. אם את תדבר איתי גם שזה לא סתם. באתי, לא, אבל לא, אין לי בכוח. אני אין לי כלום אבל מה שאני משקר לך, אני נראה שעד יש לך משהו. אין לי. עבר לי, הכל טוב. שירה, אז די, אנחנו לא בגן, כפרה עלייך. לא אמור לך משפט, שאלת אותי מה איתך, לא אמרת לי כן, שומע חיים שלי בא לי לדבר איתך. הייתי עוזב הכל ובא לדבר איתך, שירה. ולא סתם חיכיתי פה הערב במיטה.
עכשיו זה כבר לא רלוונטי. פתאום זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, גם אנחנו נדבר על זה פה כאן. אז בואי נצטרך אותי לדבר. בוא. מה? כן, דברי חיים שלי, מה רצית להגיד לי? דברי, תפסיקי להתבייש, שירז, תפסיקי לחשוש. תפסיקי לחשוש, תדברי כבר מה שאת מרגישה. מה את מפחדת להגיד לי? לא, יש כל מיני סיטואציות כאלה סיטואציות שקורות פה בבית, שכאילו הזויות לי כאלה שאני אישית לא הייתי פועלת ככה. אז את לא אומרת לי מה הסיטואציות, אז איך אני אמור לדעת? לפי דעתי אתה יודע, ואתה סתם עושה לי פה משחקי אגו ודברים. איזה משחקי? תשמעי, אני לא ראיתי... תשמעי שירז. תקשיב. את מדמיינת? לא בקטע רע, את מדמיינת? סבבה. אם הייתי יודע על מה את מדברת, הייתי אומר לך, אין לי מושג על מה את מדברת. כל סיטואציה שאתה עושה פה שפשוט מוריד לי, זה מוריד לי את הדברים האלה. איזה סיטואציה? מה את רוצה? אז לא עכשיו על הבום הוא לדבר על זה, אני רציתי לדבר איתך על זה אז, עכשיו זה כבר לא רלוונטי לי. אני עם המשחקי אגו, כן, שירז. זה לא משחקי אגו, פשוט. טוב, את כל היום משחקת איתי חם קר, בוא נתחיל מזה. אתה מסתלבט עליה עכשיו, אתה רציני? לא, אני ממש רציני. היה משהו ואני לא יודעת? כל התקופה הזאת שאת פה זה חם קר, וסבבה, ואין לי בעיה עם זה, הבנתי שלפי המורדים שלך, אז אני כבר יודע מתי לבוא, מתי לא לבוא. תגידי מה מפריע לך, מה אני אמור לנחש, באמת, איך זה יעבוד? מה אני אמור לנחש אם אני לא יודע מה מפריע לך? עוד לא תסתכל על מאוד מלחיץ, רגע, תן להגיד את זה. לא בא לי לפתוח את זה אפילו. אז איך אני אמור לדעת מה מפריע לך? בסדר, נדבר על זה מתי שאחר, אני לא יכולה לחשוב. שירז. אתה אפילו מלחיץ אותי. לא מלחיץ אותך, אני דואג לך, מה את רוצה? את בוכה. קודם כל לא בוכה, אני אגיד לאבק. בוא נעבור לשם, כי לא חיים אבק הזה פה. מה קרה איתה? למה היא חזרה שירז? אני בתור אישה, אתה סומך עליי שאני רואה דברים מהצד, הכל, ואני בוחנת מהצד? נו. ואני רואה שמה היא מתקרבת יותר לחן. אתה מבין? וזורקת דברים וזה, אבל לא עושים את זה. יש דברים שלא עושים, זה כבוד בין נשים, מה זאת אומרת? בקיצור, מרגיש לי שמה שהתקרבנו, כאילו באמת... אתה יכול לא להסתכל על ככה, גם ככה קשה לי. טוב, מרגיש לי פשוט שמאי מתקרבת אליך יותר עקב ההתקרבות שלנו כזה. כל מיני סיטואציות כאלה שכאילו אתה סוג של נותן כזה פתח, הייתי אומרת. נגיד אם זה הפוך, הייתי פועלת ככה לפחות. אני יודע שתי נקסים והכל, אבל כאילו... בעיניי זה כאילו לא קביל הסיטואציות הקורות. וכאילו תחשוב עכשיו שאם היה פה נגיד אקס שלי והייתי ככה. כאילו, תאמין, יש דברים שאני לא הייתי עושה, זה כאילו... מה עשיתי אבל? כאילו, אני מבין מה את אומרת, אני לא חושב שאני התקרבתי אליה מאז, אנחנו התקרבנו. אבל אם זה מפריע לך, אז אני אקח מן הצד אחורה, ואני מבין אותך. מה שהיה ביני ובינם ונגמר ולא יחזור, גם אם לא הייתי בקשר פה. וטוב שבאת לדבר איתי על זה. אני לא רוצה לפגוע בה חס וחלילה, או לא רוצה שלך יהיה רע. וכשאת מרגישה דברים, תבואי לדבר איתי, אני לא נושך, אני לא כועס, את רואה שתמיד אני מדבר איתך רגוע. אני לא מרים את הכל, אני לא בן אדם כזה, אני לא בן אדם שאוהב לריב, בייחוד לא עם מישהי שהיא קרובה אליי. זה לא אני, זה לא מי שאני. הכל טוב. בואי לפה תביא לי חיבוק, בואי לפה. רגע. למה את בוכה? כי קשה לי לדבר על דברים כאלה. לא קשור אליך באמת. אז למה את בוכה? זה פשוט תהליך שלי עם עצמי, לבוא ולדבר על דברים שאני מרגישה וקשה לי. כל פעם שאני באה, אני אבל את רואה שאני לא כועס על זה שאת לא באה. לא קשור אני לכועס. מנסה לעזור לך גם, שלשתינו יותר, שלך קודם כל יותר טוב, ואז של הקשר יותר טוב, שירז. אבל אני מתחבאת בעצמי, כי אני לא מצליחה כל פעם. אין לך מה להתאכזב על עצמך. אני יודע שאת מנסה לעבוד עם עצמך. בואי לפה, בואי. די, לא. תרגעי, מה יש לך? אני פה איתך, הכל בסדר, שירז. תנשמי, תנשמי. אני לא מצליחה, תנשמי. בואי לפה. די, רגע. תנשמי, שירז. יופי, תנשמי מהאף, תוציא מהפה.
בסופו של דבר אני נכנסתי לכאן כדי לעבוד על עצמי, על הדברים האלה. כל פעם. וכל פעם את לא מצליחה לעשות את זה? אבל ילדים לא מנסים, לא יודעים, שרז, אבל אני מנסה. זה יופי שאת מנסה. אני מנסה לעזור לך גם. אני לא יודע כל כך איך, אבל אני מנסה לעזור לך גם. שלך יותר כאן. אני כל פעם אומר לך, תבואי ותדברי איתי, אני לא נושך, אני לא כועס, ובגלל זה אני מדבר איתך ככה גוש, תרגישי הכי בנוח לבוא ולדבר איתי. בלי שתפחדי או בלי שתגיעי למצב כמו שאת עכשיו. אין קידום שאני רגילה אליו. אני יודע. אני לא רגילה שכאילו... שמה? שמדברים איתי ככה בשלווה, כמו שאתה, כאילו שאתה באמת רוצה לדעת ולהבין. וזה לא טוב שאני מדבר איתך ככה? זה כן, אבל פשוט... מה התרגש? שצועקים עלייך, שכועסים עלייך? אבל זה לא הסיטואציה. נכון, אבל קשה לי, זה מה שאתה... אני מבין שזה קשה לך, אבל... אני באמת לא אכעס עלייך, כי אני יודע שאת לא עושה בכוונה, ואני יודע שזה... יש לך אם זה משהו לא פתור שאת צריכה לפתור את זה. ואני לא כועס, ואני מדבר איתך הכי רגוע והכי שלב בעולם, בשביל שהאנרגיה תעבור אלייך. שהאנרגיה שלי תעבור אלייך, שתביני שבאמת הכל בסדר. אני יכול להיות פה בשבילך ולעזור לך להתמודד עם זה. לא משנה מה יקרה ממנו. כי בסוף את תצטרכי את זה לחיים. וגם אם זה לא יעבוד בטעות... למה אתה אומר ככה שזה לא יעבוד בטעות? בטעות. אל תגיד את זה. חמודה. בואי מתוקה. פוך אחד הבאת, היה מצחיק, התכוונתי שאתה... יש שניים. כן, אבל אחד שתתחסה איתו, ושתיים שתשים על הזה, הבנת? הכל טוב. בוא תרגיש את זה. זה לא, אתה מרגיש את הזה. תשמעי, עד ביומיים האחרונים, איך שהיית איתי, אני מאוד מעריך את זה. לא ניסיתי לשפוט אותי, וזה בעצם מה שתרם לי לשחרר ולספר לך. ככה. להיות פה באוהל הזה, אז ואני. דיבר המושלם שלך. אף אחד לא מכיר את הצד הזה, כאילו של את של הביישנות, סלש, אתה יודע, אתה לא מתחבר. פתאום פה כזה צדדים הרבה יותר חשופים, של צדדים שאני פחות אוהב בעצמי. זה כאילו מביך אותי באיזשהו מקום. היו לך פה ושם רגעים כאלה, אבל רוב הזמן אתה לא כזה. ובמקביל, להחזיק מעצמך יותר, כי אתה באמת יודע לדבר יפה. אתה באמת יודע להתנסח יפה. כאילו כמו שדיברת אז, עם איסקו בחדר, ישבתי והתגאיתי בך. חיים שלי. אז תחזיק גם מעצמך, מגיע לך. חתיך אתה באוהל. מתאים לך. חתיך ובודד. שלי החיוך הזה. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie מקשיב? תקשיב בקבוק סודה אחד. אנחנו רואים לך סיגריה, מעלית אותם, ולא מים.
אין לנו תה גם, אה? לא עשית. הכוס. Well, Bobby, we're just getting started. Oh, I love you, Ken. מה חיכית לי? חיכית לי בביתה? כבר לא מדבר יותר עדיף. היום היה נגיד לא כיף. היה חם. קראתי מלא. די. לא היה נוח, לא. אני, אולי בגלל הפוחים היה חם. חשבתי בזה. די. כן. אני, אולי בגלל הפוחים היה חם. טוב. זה שאני ישבתי אתמול. מה עכשיו רוצה לעשות את העבודה עלייך או מה? לראות שהוא בתוך הזה. כן. לא. מה הוא מנצל? הוא מנצל את המומנטום לקראת סוף העונה, פתאום מדבר עם אנשים. מעניין עד איזה יום ישאירו את יובל באוהל. שישאירו אותו גם חודש. כן? מתאים שישאר חודש. הם עכשיו במבצע לקראת סוף העונה. לראות פעילות, עד עכשיו הם היו... אתה לא רואה? זה תופס את זאת תופס את החברה שלך. דיבורים. וואלה. סעקוב, בוא נכין לך, נו. יאללה, בוא. אתה לא רואה? אני רעב. מה אתם רוצים להכין? מה רגע? שקשוקה. אני אשטוף כלים, אתם די, אבל תפסיקו לעשות את המרגז הזה. אני לא אוכלת כלום. מה בא לך, שקשוקה? רגיל. נעשה למה חבטים, שתי ביצים. מחבת קטן נעשה לך, מה בא? שתי ביצים. זה מציג, זה לא עכשיו כואב. זה לא עכשיו כיף שאתה צורח. חן! בוא נאכל, יאללה, בוא נכין שנייה. עכשיו? כן. אתה יכול לעשות לי שתי ביצות עין? כן. שירז, את רוצה לאכול? לא, תודה. מה אתמול לדבר איתך? יובל. מה הסיטואציה עם הדיירים? למה התכוונו אני ואתה? כשאמרנו לו את מה שאמרנו לו. זה אסטרטגיה. מה? ככה, שכאילו מנודה, שכאילו זה... לא, אתמול הוא הבהיר כמה פעמים שהוא לא מנודה. סבבה? אז כמה פעמים קראנו לו? גם מודה על זה שקראתי לו. אי אפשר שכולם יתחננו עליו לבוא. סתם עושה את זה בכוונה, זה חלק מהאסטרטגיה. אני לאחרונה רואה פה הרבה אסטרטגיות. מבינה? גוגרבי, בוא תכין את הפיתות, בוא. יש הרבה, אפשר גם לשמור לערב. לא צריך, אני אעשה הכל עכשיו. יום שלישי היה, מוגרבי. הכל אני אעשה עכשיו. את יודעת להכין את הפיתות שהם מכינים? כן, אני לא כוח. אני רוצה. אתה יכול לבקש. אז אני אבקש מחברים שלי פה. שיעשו לי. אין לך חברים. זה כמעט... נעשה לך מה שאתה. תעשה זה, אולי יובל ירצה, לא יודע, מישהו שירצה לאכול. אולי, לא יודע, יוכי. וואי, איזה חום. וואי, איזה חום היום. יובל, מה, לא אוכלים? ניקח את הסיר, נשים שם ביצים? אתה עם הרוטב, לא? נעשה שקשוקה. אפשר להתפנק, וואו, איזה יופי. צריך עוד צלחות. מה, אתה תרצה? בוא גבי יוסי. יובל לא רוצה? מוגי, תשאל אותו. רגע, אני חייב שתביא לי קפה. לא רוצה, לא יודע. אתה מכין? כן. כמה ביצים את רוצה? 2, לא? 2? שאל, אם הוא רוצה שקשוקה מרגי. לא, מה, שאלנו, הם מכינים לבד, אני זוכר שהם דיברו על זה. אמרו שהם מכינים לבד? וואי, זה עדיין מבעבע. ברור, זה חם. אתם רוצים שקשוקה? לא. לא, תודה.
תקשיב, למה? בלי פנים. תביא את הצלחת שתרצה. אני יודעת שמסתכלים על מה אנחנו אוכלים, אנשים מרביצים פה ארוחות. איך ארוחת בוקר שזה שקשוקה ונקניקיות, שזה שתי ארוחות כאילו. העניין הוא לא להסתכל עליהם, העניין הוא לעשות מה שאנחנו רוצים. ברור. הפעם אפילו לא הציעו לנו, אבל בסדר. למה לא הציעו? עכשיו הוא הציע דקה 90, אבל לא בטוח שיש מספיק. לא, הם כאילו רגילים שאנחנו לא אוכלים. זה. איזה תענוג, חבר'ה, עם המרגז. וואו. עם רצח, כן. חריפה. וואו, סחורה. אני אביא את הסיר. בוא. איפה אתה רוצה לשבת? שם, בשולחן, כמו בני אדם. תרים שתי אדם. הכל טוב, תמשיכי. אתה חלש. אבל תלכי. זוכרת. הליכה איטית. מה שמצחיק אותי זה החוקים. וואי. למה אכלתם עכשיו שקשוקה? הייתם אוכלים איתנו. רוצה לטעום? לא, אבל אני רוצה מהגזר. אני יכולה להשתגע מזה שכל דבר פותחים את זה. אני צריכה כאילו לתת חלבון למישהו משהו? לא, זה עכשיו היה. חם עדיין או התקרב קצת? תראי מה קרה. אתה רוצה מרגז? להוסיף מרגז קצת? לא חיים. שיר, רוצה איזה? לא, אולי יובל רוצה להוסיף שתי נקניקיות. מה נשאר שם? יש פה איזה 4-5 נקניקיות, חבל. למי זרקו לפח? אני לא רוצה, אני לא אוהבת את הנקניקיות. אוי. תאמיני לי את מחדר. שני ויובל. זה לא דפוק. למה לא ביקשתם? היינו מכינים כולם. אולי הוא רצה בלי מרגז, מה אתה רוצה? למה עשינו בלי מרגז? אולי הם לא רצו את הטעם שלכם. הם לא רוצים להיות חלק מאיתנו. מה, בכוונה? נו, מה את חושבת? באמת, אל תהי טיפשה. בסדר, אז למה זה מכעיס אותך? לא, לא מכעיס אותי. זה בכלל לא מכעיס אותי. אז? שאחרי זה בוכים, למה אנחנו לא מצרפים אותי, למה אנחנו לא זה, למה זה, ואז זה מצטער כאילו אנחנו לא... זהו, שום דבר לא ישתנה. שרק, את מבינה, אנחנו מפגרים שלא שמנו לב לזה לפני, שהוא עושה אסטרטגיה. יאללה, הייתם באים 2 דקות לפני, הייתם יושבים עם כולם. וואי, צורצה. צורצה, התבנתי. חיכינו שתפנו את המטבח. להכין. זה היה הסיבה? כן. חיכינו שהתפנה שם. ממה הכנת? הכנת מהדג? אבל למה כל דבר זה צריך להיות? אני יכולה להתחרפן מזה. אני שואלת שאלה, איך הוא הכין את לא, בכללי, שלהיכנס כאילו זה. לא, הכל בסדר, אין צורך חיים שלי, זה לא מה שאני אומרת. קודם כל, אם הוא גר ביציאה לנו אחרי שהם סיימו להכין, בואו נתחיל מזה. ודבר שני, גם אני יכולה להגיד, מכינים גם שקשוקה וגם נקניקיות, זה ארוחה אחת בשתי ארוחות. אין שום בעיה, אף אחד לא מסתכל על זה שאת אחד, זה לא מה שאני אומרת. אני הייתי שמחה גם לשבת איתך על השולחן, זה מה שאני אומרת. אם אתם רוצים לשבת בנפרד זה גם משהו, כן? שלכם. לא, אין לנו בעיה, זה ששנו פשוט. תעשי מה שאת רוצה. חיכינו שהמטבח יסתיים. זהו. שון? כן, האח הגדול. גש בבקשה לחדר האח הגדול. I coming. וואטלבו. שלום שון? מה קורה, האח הגדול? אתה זוכר שבמשימה, מאי נתנה לך שייקים? מתנת האח? אז תגיד, אכלת צהריים? אכלתי צהריים. שבעת? כן. תאר לעצמי שתוסף תזונה שכחת לקחת היום. תגיד לי, אבל זה חלבי? לא, לא, עשיתי על בסיס מים. יאללה, בסדר. טונה וביצה קשה. אוקיי. הכל? כן. טעים? וואו. לא, לא, אל תלך להתחדר האח. תשתה את זה בחוץ עם החברים שלך. אבל למה אחרי אוכל? תזכור מי נתן לך את זה. קוראים לה
מאי. בסדר, אני אוהב אותך. יאללה, בסדר. תודה, אח הגדול. בהצלחה. איזה ריח, וואו. מאי, את בבעיה. מה הביאו לך? אוי ואבוי. מה זה? טעמת את הטעם? טונה וביצה קשה. לא מאמין בחיים. טונה וביצה קשה? אוי. אתה חייב לשתות את זה? הכל. איזה חרא הייתת. אני אקיא, תביא את מה יש לך הפרלה. זה טעים? אני מכינה את זה בבית. טעים, אה? זה נראה טוב. איכס. איכס. לא, אל תאכל. אל תאכל. אין סיכוי בחיים. מה, עד כדי כך? אין סיכוי בחיים. שים אבטיח לידך אולי, שון. תבלע את הזה ותכניס את האבטיח. אולי עם חריף זה יעבר לך טוב. תעשה ככה, תאטום את האף, אל תריח. דוחה. תקשיב, תאטום את האף, תן שלוקים ככה. אני רק חושב על זה. אי אפשר לשתות. עכשיו, כל השקשוקה תצא החוצה. שון. מה? אני רק רוצה לעדכן אותך שעל כל שייק שאתה לא מסיים, 100 שקלים יורדים מהתקציב. למה ככה? מה? זה הכי מוגזם שאפשר. איך לא שמת את שני? איך? הייתי בוכה מצחוק פה, בוכה. עכשיו הייתי יושב עם חיוך כזה ענק. איזה נקמן אתה. תעשה את זה בשלוק אחד, ככה. שטוק לגרון, בלי לתת לו לעבור בפה. לא, למה שלוקים קטנים? אי אפשר. אין אי אפשר. לאן אתה הולך? זה בחוץ. תעשה את זה לבד, אחי. חצי שעה אתה מסיים, אני מבטיח לך. וואלה, שני הייתה יותר לשתות קקה. קקה הייתה יותר לשתות. היית מת, עובדה, לא בחרתי בה. לא בחרת בה, כי זה היה רק טוב. תעשה לגימה אחת גדולה כזאת. כן, תחשוב על זה ככה, וואלה, מנגו, אי אפשר לחץ את זה לפה, אי אפשר פשוט. יואו, איזה בושות. תקשיב. את מתחרטת על הבחירה בשון? אני מרגישה חרא עם עצמי כל כך. על כל בחירה שאני לוקחת פה, אני מרגישה חרא עם עצמי. מסכן הילד, מה עשית לו? סליחה, זה לא אני עשיתי, זה את עשית. זה אתה עשית, אתה בחרת את הדברים האלה. וגם כמובן שאתה תבחר לי לתת את הדברים הרעים, שאתה יודע שאני לא סובלת לפגוע באנשים ואתה בוחר לתת את זה לי. דבר שני, אני מוח מים, איך לא בחרתי בשני אדרי? וואלה, אני הייתי עושה את זה. אני כפר עליך, זה לא כוס כזאת, זה כוס ככה חצי ליטר. זה לא משנה, אתה עושה ככה, דופק, ישר לגרון. אין סיכוי שלא בסדר. כולם גיבורים. מרחוב כולם גיבורים, אחי. כולם לארג'ים בכסף קטן. אני מאמינה בדברים שאין לו יכול, יש לו רוצה. הבנת? תגיד לי את זה לשון. בא לי להגיד את זה פה. מה הבעיה שלך? תגיד איפה להגיד? לא, אני לא מתייחס פשוט. אז מה הצומי? פשוט לא מתייחס. על מה הפרצופים שלך? אני לא מתייחס. מה קרה, לא קיבלת היום צומי? כואב לך שלא שבתי לאכול איתך? אני מבין את האסטרטגיה. רק צומי אתה רוצה לא, כל אני היום מבין את צומי? האסטרטגיה, אין לי שני. כל כך הרבה תשומת לב לפזר פה לכולם. אני מבין את האסטרטגיה כל הכבוד. שלך, אותי זה לא מעניין. זה כואב לך? את האסטרטגיה שלך ושלו אנחנו מבינים. זה לא יעבוד לכם. אנחנו לבד, אנחנו כל זה. אנחנו כולם אכלים שקשוקה. נכין גם שקשוקה, לא יכולנו גם לנו. תגיד, מה העיניים שלך עליי, האובססיבי, לא, מה? אין לי עיניים. יא אובססיבית, שחרר לי מהווריד, שחרר. אז לכי, אז לכי. שחרר, אז בוא נעשה בוקר טוב, ערב טוב, לכי. לכי, דברי עם יסקוב, דברי עם יוסי, דברי איתך, דברי איתי. אל תשלח אותה, אל תלדם אותי. אל דברי איתי. שלא נדבר? ברוגז. ברוגז. בסדר, אחרי זה אל תגיד, אנחנו בקבוצה. לי אין בעיה, לי אין בעיה. ברוגז. לבינתיים את לא מהקבוצה, ברוגז. אז את לא רוצה להיות מהקבוצה. תקשיב, יא שתלטן, יא... אני שתלטן גם. מה, אני חייבת לאכול איתך? לא הבנתי. לא הבנתי. דברי ליד. לא הבנתי. דברי ליד. תודה רבה. תינוק. דברי ליד. פשוט תינוק. תודה רבה. תוכל ללכת מפה. לא ראיתי דבר כזה. נכון. אבל אני שמחה שאני כל כך חשובה לך. וואו. מחמיא לי מאוד. תעיף את זה. לך תביא את זה לך. מה אתה סובל? מה, אתה סתום? מה, זה לא שתית. אז מה אתה שותה בכלל? זהו, זה הגיע השלב שאתה לא יכול להכניס את זה לגרון. שתשתה. אתה לא יכול לשתות את זה. יאללה, שתי. הוא אמר שרק אם את זה מביאה תקציב מותרות. את כל המותרות את מחזירה. מה את רוצה לעזור לו? הנה, מה, אני אגיד לך סתם? לא! יאללה, תעזרי לה, מה? תעזרי. מה, תשתי שלוק. נתת גזירה, תעזרי. שלוק. אם לא, אני מוותר.
מאי. יאללה, בואי. לא, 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 לא. יאללה, מאי, תעזרי, תנסי לפחות, אל תהיי אפשר. תעשי רבע שלוק. יאללה, מאי! בוא, תביא את זה החוצה. אתה לוקחת שלוק אחד ונגמר הסרט. לא, אני קם לראות את מאי. מאי, את עוזרת לו, יאללה, מאי. רק כי אני באמת מרגישה כל כך חרא עם עצמי. יאללה. יאללה, מאי! יאללה, מאי! אתה סובב את הראש. נו, מאי. בראבו! לבני! בראבו! זה אפשרי נכון? איזה מוזרת! טעים? לא שותה את זה, אי אפשר. עד שתה, תזרוק את זה. אומייגאד. למה שתית? את יודעת שלא היית צריכה. אומייגאד. זה עד שסתם אמר לך לשתות. לא באמת היית צריכה, מאי. שימי רסס נגב, שימי רסס נגב בפה. איזה ריח יש לה. וואו. אז אני מבין שבחרת לא לסיים את השייק. תשמע, אי אפשר לסיים את זה, באמת. אי אפשר. אז בחרת לא לסיים אותו, וירדו לכם 100 שקלים מהתקציב. בסדר. שון, שיהיה לך יום ערבה. תודה. איזה גרועה אתה. זה לא פייר, אתה עושה את זה כמעט, וכמעט זה לא מספיק. איך היה שלוק? אני לא צוחקת, אני עומדת להתעלף. למעלה. סתום, אם אני הייתי שותה את זה. את לא. יואו, איך זה היה כל כך מגעיל. ג'טי, תגובה. הייתי שותה את זה, עכשיו ירד עוד 100 שקל. יאללה. איך לא הבאתי לה כלום? איך עשיתי את זה? איזה מטומטמת. למי? שלי. מה רצית להביא לה? כל דבר שהוא רע. למה את יכולה עליה עכשיו? אני לא יכולה לראות אותה החיים. למה? אחרי שהיא ניסתה לסכסך שוב. ביני לבין תרצה אז, במשימה לא יכולה להסתכל עליה. בחורה מגעילה. איכס. שלום שון. מה קורה, אח הגדול? אתה מוכן לשייק האחרון שלך להיום? והפעם התפריט. אני אומר לך מעכשיו, לא. אבל לא הקשבת לתפריט? אולי זה יהיה מדהים. נו. תגיד לי. נו. יש על ארוחה ישראלית טובה? חביתה מקושקשת, גבינת קוטג' וסלט ירקות ישראלי קצוץ דק דק דק. מוגש להנאתך. וואו. לדעתי הוא מביא לו משהו טעים הפעם. קרם עוגיות כזה. הלאה, יצא גבר. מה? יצא גבר על. אייס קפה. גלידות. שייק טוב. מה אמרתי לך, אחד מה מה, שייק איזה מה טעים? אמרתי לך, ארוחת בוקר, ביצה, סלט וזה. מה בוא יש תריח, בפנים? תהיה גבר, אני לא שותה את זה. תביא להריח? לא שותה את זה, בחיים. אני אשתה את זה. ואת שותה את זה? ברור שאני שותה, מה? עוד פחות 100 שקל? די! לא, אני לא יכול, לא שותה. תסתום את האף ותבלע. וואו. מה הוא שם לך? ביצים ומה עוד? חביתה, סלט ו... זה נראה טעים. קוטג'. אוי, אוי. זה מלא סיגן. הבנה מה הרגת. בואי הנה, תביא את זה לפה! תביא את זה לפה! תביא את זה לפה! אחי, שתי. שב פה שתי, אני לא שותה, שתי. בוא נדבר. נו, שתי. שב פה. שתי. בסדר, שב פה. את גיבורה, שתי, למה את גיבורה? אחי, שלוק. בוא נדבר רגע. לא שותה את זה, לא משנה מה. לא שותה את זה. טעמת? ברור, זה אני המיץ לא- של תקשיב. הזבל, בסוף זה זה. תקשיב, זה מגעיל, אני אקיא את זה, תתני. אבל אני מוכנה לשתות את זה, רק אם תגיד לי שאתה גם שותה. שתי. אם אני שותה חצי, אתה שותה? כן. אתה נשבע שאני לי? עושה הכל בשביל לשתות. היא חולה.
מה, יכול להיות נפש? יכולה. אמרתי לך שהיא משוגעת. עד שתי, זהו, עד שתי, אני לא שותה את זה, עד שתי. איזה מגעילה, איזה חולת נפש. אמרתי לך שהיא יכולה. אתה שותה את זה. ככה בחיים לא. אני עושה ככה, תשתה. שון! את לא מרגישה את אני הטעם? מרגישה את הטעם, בא לי להכיר, אבל אני שותה את זה, תשתה! לא שותה. נו, מה? וואי, איזה ריח. היא משוגעת. חבל על 100 שקל, נו תשתה כבר! זה לא שווה 2,000. מה אתה סותם את העיניים? סתום את האף. תקשיב, אני אשפוך את זה עליך. לא שותה. 100 שקל. 400,000 לא שותה את זה. לא שותה. אתה כזה לוזר? כן. אתה לוזר, שייק, מסריח שאתה מכיר אותו. לוזר, תביא. מכיר אותו ככה, בו, אני אראה לך איך. לא שותה אותו. אני שותה חצי. לא שותה אותו, תביא. לא, מה אתה רוצה שלא להחזיר לו? תביא, לא שותה אותו. בסדר, השייק פה, רוצה להיות בסלון. תראי כמה היא שתתה, אני יכולה בראש. תשתה כמה שהיא רוצה. אין לך טעם בפה? תגידי מה. יש לי טעם. את כבר לא נורמלית. לא יכול, תביא לו כבר שיקח את זה, זה ריח מסריח. אם הוא מבטא את כל המשימה אח גדול, כמה כסף הולך? הלך 200. לא כזה קשה לשתות את זה, יאללה. יאללה, בסדר, לא קשה, לא קשה. קח את זה, אח הגדול. תודה, שון. ירדו לכם 100 שקלים נוספים מהתקציב. 200 שקל הלך. תשמע, איזה ריח. מסריח. מכירה את אלו שעושים את הפיצות ככה עם העין? כן, והופכים אותה. זה אני לא יודעת לעשות, לא להגיד. גם לא יודעת. או, אהבת? אהבתי מאוד. בתיאבון. לא, אבל אל תשתמשו בגבינה צהובה, אמרתי גם בסדר, גם ליובל. יובל להשתמש. אני יודעת, אני גם אמרתי לו, אחרי שהוא עשה, אני אמרתי לו. בסדר. אחרי עם זה. מה אכפת לי, לא יהיה לכם מספיק זה לפיצה. פשוט שיהיה יותר. קח פרוסה, עדיין לא... מה אכלתי? פעמיים טוסט. שתי פרוסות לא יקרה כלום. מה אתה אוכל? על הטוסט, רעב. למה? אבל הם עושות פיצה. כולם עשו שם טוסט, גם יובל עשה טוסט, רציתי טוסט גם, מה לקחתי? לא, פרוסה? אבל מה אכפת לי? תאכל לי את בר. יש עוד גבינה צהובה, יש שם 3. מוגבי, מה איזה מצחיק היום בארוחת צהריים? אוי, התעצבנתי. עכשיו, הוא מכינה פיצה, מה פיצה הוא יעשה עם זה טוסט עם גבינה. זה הכנתי, התעצבנתי. אז היא באה אליי, עשה לי, למה אתה לוקח גבינה? אתה עושה לה? ומה יובל לקח? לא, אמרתי לו, מה אתה בסדר? תגיד לו גם, אני גם זה. רק בגלל זה אכלתי טוסט. גם יש מקפיד עליהם. סתם נותן לו קונטרול, סתם. מה אתה חושב, אני טמבל? סתם אני אוכל טוסט? זהו, אני לקחתי אותם פרויקט, את שתיהם. כל דבר אני קוטל. כן, אבל לא מעניין, אני לא מתעסק בהם בכלל, הם לא מעניינים אותי, אחי. בסדר. אבל הוא לא מתערבב איתך בדיבור. כי הוא לא מדבר איתי, קוסמו. הוא לא מדבר, כן. הוא לא מדבר. מחכה לראות איך אתה מדבר איתה. אני כל היום יוצא עליה והוא לא מדבר. וואלה, אם מישהו יוצא עליה, כמו שאני יוצא על שנים, וחברה שלי, וואלה, כי אני נותן לעצמי מכות. מוגבי, זה שונה פה בחוץ, אבל אתה לא יכול להשוות. כל אחד שיעשה מה טוב לו, מה זה משנה בסוף? אחלה עשן. את כל העולם שלי, אני הולך איתך חזק בנכות שלי. אתם רואים מה קורה שמעמידים אותה להדחה? היא מטפלת. ככה זה שמעמידים אותה להדחה. מתחנף עכשיו, כי אנחנו לא מדברים. אתם לא מדברים? כן, הוא אמר שהוא לא רוצה לדבר איתה, אז אמרתי לו, בסדר. אני חושב שהוא חבר שלי באמת. כן. אתמול דיברתי איתו עלייך, וזה, הוא אומר לי, ארז, אני באמת אוהב את העלייה הזאת. באמת אוהב אותה, היא באמת חברה טובה שלי. אני ממש אוהבת אותו. כן, הוא מאוד מאוד אוהב אותך.
אני שהמילים במקום דמעות. יש לי שאלה. כן. כן? ולא. אתה מכיר אותו הכי טוב. אני אגיד לך. נכון. אתה חושב שיש שם משהו? לא. אחד אנחנו גרים בכמה, הרובע ממש ב-300 לימים, אחוז. למה אתה חושב את זה? כל הריבים האלה התישו אותו. דווקא איתך אני רואה שכביכול אבל אם את לא עם האופונה ימינה, יותר עניין. את ממשיכה למעלה ישר לאופונה ימינה, הוא יותר שם דגש אלייך. אני לא אוכל להתמודד הכל מכוסה שם עם בן אדם כאילו כמוהו. מבחינת כל העניין של הרגשות, כל העניין אתה מבין? גבר, חיים שלי, גבר שיוכל להכיל אותי. מה זה להכיל אותי? להכיל אותי, להכיל את כל כולי, ככה, איך שאני. הוא מסוג הגברים שנורא אוהבים להגיד מה לעשות. אז אני גם... קפקזי באופי שלו, חיים שלי, הוא רוצה שהאישה תבשל, הוא רוצה שהאישה תנקה. הוא חייב להגיד את המילה האחרונה כל הזמן, הוא פועל נורא מאגו, ואני לא סובלת אגו בקשרים. אני נגיד אתמול, כשראיתי אותו עם החיות שלו פה, אני נקסמתי. פתאום יצא נשפח הרגש ממנו, אתה מבין? נשפח. ושמחתי לראות את זה, אבל כאילו אני אומרת לעצמי, עד מתי אתה כאילו, תפסיק כאילו, אתה מבין, עם כל הבולשיט הזה. הוא רוצה מישהי שתהיה של פעם. זהו, אבל חיים, נורא קשה למצוא בחורה כזאת היום. נורא קשה, ומה הוא רוצה, למצוא אישה בגיל 40? אני לא מבינה. האח הגדול, משדר הדחה, חזרנו אליכם, וברגעים אלו ממש אתם קובעים מי יצטרפו אל חן, יובל ושירז בעשרת הגדולים של העונה. הדיירים במתח שיא, תראו, הם ראו את החברים שלהם בהדחות האחרונות, הם יודעים שאף אחד מהם לא בטוח בבית, מה שאומר שהם פשוט חייבים את ההצבעות שלכם. חייבים. צופים יקרים, אנחנו רוצים להזכיר לכם שאנחנו נפגשים כאן גם מחר עם כל התגובות להדחה שתקרה כאן ממש עוד מעט. ועכשיו, בואו נחזור למה שקרה בבית, ליובל שמצליח שוב להסתבך עם שני. מה נשמע? מה נשמע? שמן פה, שמן פה. בטח מכנסיים שבאת איתם לא יושבים. לא, עולים עליי, לא. שמעתי ברמה של... זהו, אני מתחיל. למה, אתה גם מרגיש ששמנת? ברור, מה אני... כן? כולם משמינים פה. מה איתך? מה איתך? איפה את לא ראית אותך כל היום? ואני לא באת, לא באת? תכננתי לבוא אליך למטה עכשיו. תכננתי. איזה ריח טוב. תכננתי. איזה ריח טוב של נקיות. נקיות. תכף אני אוציא לך את הגניטה שתנחם אותנו. לא רוצה. מספיק יוסי אמר לי ששמנתי. מה? יוסי אמר לי ששמנתי. ככה אמר לך. הוא לא נורמלי. האויב. זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. הדבר הזה, הטוב הזה. הוא מצחיק אותך. בואי, רוצה לעשות סיגריה? הוא מעצבן אותי. טוב, לחיים שלי, עוד כמה ימים. די, מה עוד כמה ימים? יאללה. אל תעזה, אני אתן לך מכות, אני לא צוחקת. מה את רוצה? תירגעי עם הדיבור שלך. אני בסדר עוד כמה ימים. שזה לא יהפוך לסלנג אצלך קבוע איתי, כי זה לא מדברים איתי ככה. יאללה, תשחרר ממני. שחררתי. ככה, את רוצה להתנהל היום? סבבה. לא יאומן. אתה לא אכפת לך מכלום, יא צבוע. כולכם משחקים. רק לדבר, רק במילים. תקשיבי, את לא נורמלית. רק מילים, אתה יודע. את לא נורמלית. במילים, במעשים אפס. מה את רוצה? שאני אשבור את האוהל? יאללה, בואי. אני הולכת למיטה. בואי, צורי. אין, אני לא יושבת איתך, אתה חושב מתי שיבוא לך... מה הקשר? לא. לא מפריע לך אפילו. לא. יאללה, בואי. לא. בואי נביא לך פיצה וגלידה. לא רוצה פיצה וגלידה, תראה מה נהיה ממני, פיצה וגלידה. אומר, זה מצחיק אותך. יאללה, בואי. די, לא, אני עצובה עכשיו. למה? אני גם שמנה, אני גם לבד.
לבד את, כן? לבד את לא. מה? מה? לא, אני לא מצחיק, הייתי בטוחה שתשאל אותי. כן. יאללה, בואי, צומי, בואי. הוא לא מבסוט, אה? יאללה, בואי כבר. מה, אני אוכל פיצה רגע? מה? שום פיצה. אני, לא את. אתה תאכל מה שאתה אוכל. באמת? כל הכבוד לך על הפיצות היום. כל הכבוד לך על הפיצות היום. אבל עדיין נשאר לי הפסים בבטן. איך? עדיין נשאר לי הפסים בבטן. דה. כמה לדעתך עליתי? כמה קילו? כמה היית? איך ראית אותי לפני? מי זוכר שאני... מבחינת כאילו מראה, כמה לדעתך נראה לך שאני? אני לא יודע להעריך דברים כאלה. וגם, קודם כל, אל תשכחי שבנות יותר מעלות ברגליים, ואת יודעת את זה. לא, אבל תמיד הייתי ברגליים איזה. הייתי פחות... אז בגלל זה אני אומר. כמה לדעתך? 10 קילו? לא, 10. כמה? 7-8. מה, בן אלף? מה זה 7-8? תגידו, אתה דפוק? בכוונה הגזמתי, איזה 7-8? נראה לך עליתי 7-8 קילו? בכל התקופה, 3 חודשים, מה את רוצה? תגיד, אתה רציני? נראה לך בחיים לא. אמיתית, אנחנו אוכלים פה עוד בצקים, תגידי, אתה אמיתית? בחיים לא 7-8 קילו. 7. ממש לא עליתי 7-8 קילו, יא חי בסרט. אז כמה עלית? 4 קילו והגזמתי. 4 קילו והגזמתי. אמרת שאתה לא זוכר איך הייתי לפני. חי בסרט? אין על מים, אין. מה תרצה, מה? מעייפה מאוד. הנה, כיבוי אורות, לכי. באמת? לא. איזה זרע לך. היה מצחיק אותו כל דבר. ממש, עם חוש הומור יצא מן הכלל. פרצוף, לא טוב, למה אתה בפרצוף? שמח, לא טוב, למה אתה שמח? שחרר. שחרר, לא משחרר, למה אתה לא משחרר? מה את הולכת? אני אשב איתכם קצת, יאללה, אני אשב איתכם קצת. אתם לא רבים? לא. מבטיחים? רבים או לא רבים? לא. חושבת אני מאמן תזונה כמוה, מאיפה אני מבין בדברים האלה? מה את נהנבת? וואי, תשחרר. שחררתי. טוב, יאללה, ביי לכם. שחרר? זהו. בא לאוהל שלי קצת? לא. למה? ככה. נו, תשתחררי מזה כבר. לא בא לי. מה הסיבה? אין שום סיבה. מה הסיבה? אין סיבה. מה הסיבה? אני אומר לך שאין סיבה. די. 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 את חושבת שאת לא חסרה לי? יאללה, בואי נלך לישון בכיף. לא, בואי לאוהל שלי, נו. לא רוצה. די. מה די? מה יש לך? אין לי כלום. מה יש לך? כלום. סבבה, לי לא בא ללכת לישון ככה. סבבה. אז מה יש לך? כלום. מה, זה בגלל שאמרתי 8 קילו, 7 קילו? מה אני מבין בזה? שחרר. מה אני מבין בדברים האלה? תראה, תעזבי כבר. שחרר אני אומר לך, נו. תשחררי את הנושא. שחרר. לילה טוב. די.
תשמע, איזה בן אדם קטן. איזה בן אדם? בן אדם קטן הוא. מי? יובל, בחיים שלא הייתי כזה בן אדם קטן. מה יש? לא להגיד בוקר טוב, לא כלום, לא לדבר. תסביך עם עצמו. ומה עם המלך? הקוסם. בסדר, קוסם, המלך. מה אתה חושב? שיהיה נצא? אלוהים יודע. אתה יודע, יא סנייקי, בסוף אתה הכי יודע. מה זה סנייק? סנייק באנגלית זה נחש בעברית. וואו, אבל לא ידעתי מה זה אומר. בוקר טוב, דיירים. בוקר טוב, אח הגדול, בשורות טובות. יובל? כן, אח גדול. מה שלומך? ברוך השם, איך אתה? איך החצר שלי? נחמדה מאוד, במיוחד בלילה, כשאתה מהמם את האורות. כן? היה לך כיף לבד ככה בשקט? כיף זה לא המילה הנכונה, אבל סביל. למה לא כיף? מה, הצרצרים, הרעש, הדשא, האורות מה? פה קשים, אני לא ישן במיטה עם מי שאני רוצה. הבנתי. אבל סביל. אתה רוצה לחזור לישון במיטה שלך עם מי שאתה רוצה? כן. יכולת להגיד לא, הייתי מציל אותך, אתה יודע. נראה לי תחזיר את העיגול לאח הגדול. אני לא מחזיר את העיגול, ואת לא תחזירי אותו לעיגול. אתה יכול לחזור לישון בבית. תודה רבה, אח גדול. תודה רבה, אח גדול. אז כמו שאתם יודעים, במהלך משימת הרצוץ לא הצלחתם לשמוע על תקציב מותרות. בתום המשימה, התקציב שלכם עמד על 1,880 שקלים. אבל אתמול, שון הפסיד עוד 200 שקלים מהתקציב, כשלא הצליח לשתות את השייק. התקציב שלכם עומד על 1,680 שקלים, וזה עוד לפני הכנסות. השבוע צברתם לא פחות מ-51 כנסות. אחד אני? איזה אלופה! שיאנית הכנסות הפעם היא... עוד פעם שני. מה? שני! וואו, סנקציה, שני, אני לא מאמין. שני, את עם 10 כנסות. אז בזכות שני, התקציב שלכם יעמוד על 1,540 שקלים. אחת על 3, כל יום אתה ממשיך לישון. מה? אני לא ממשיך לישון, תגידי, מה את עושה? הוא קם. אני קם כל בוקר השבוע, הנה עובדה. ובנוסף, זמן הכנת התקציב הוא חצי שעה. גם ככה אין הרבה כסף. שירז, אני מזכיר לך שאת לא יכולה להיות בתקציב. איפה אני הולכת? לטייל? בואי, אני גם לא רוצה לשבת בתקציב שפיתי. שיהיה לכם תקציב נעים. תודה, אח הגדול. ובהצלחה. יש לך מסולקת מהתקציב. סנייקי. אמרתי או לא אמרתי? פלורה מחכה לך. איך אמרת לי, אתה תהיה בשיא, אתה תהיה בשיא.
אני השתפרתי. הוא לא העיר לי הרבה גם. אמרת לי, אני השתפרתי. כי באמת הוא לא העיר לי הרבה. וואו, מ-9 ל-2, כי זה באמת חרה לי לראות את זה. יאללה, זה תקציב זבל. מה חשבת? סולקתי מהתקציב. מרגישה רע? ברור. שטויות. מה אכפת לי שיש תקציב בסיסי שלא את כל הזה ולא... לך על הקפה ונשכחו אותו. קפה, סגור לכם את הקפה. זה פה, במשקאות וזה פה. שים לב שאנחנו על תביאו גם נס. יש את הנס של רמי לוי. הוא קטן בקרוב. תעלי למעלה, תעלה למעלה, חן. יש לנו מלא זמן. רמי לוי, 200 גרם. והוא כמה? תביא את רמי. אחלה רמי. יאללה. יאללה, רק מחר יגיע קפה. אני יורד מהר, תגידי לי איפה... מה עם הלחם, לחם? בוא נלך על הבסיסי, לחם, ביצים. לחם, ביצים, קמח, חלב, הבאתם? חלב לקחו. ותנסה להביא בשר. אז בשר טחון או משהו? או בשר טחון. מה זה משהו? חייב עוד משהו לאכול, ברור. בשר טחון. כל טוב. גם כנפיים טעים, אנחנו יודעים. כנפיים טעים, אבל אין כסף. מה זה עוזר? טוב, בוא נכין חביתה. ירד לי הפס גם. לא. קנס, סתם. בואי כבר, נו. זהו, מספיק, אחי, חן, פיקס. רגע, ונביא אותך חבילת באפות, בדיוק עוד 3 שקל. בעלי הבית, נגמר הזמן. זהו, בול אנחנו. אוי, כל הכבוד. מה אוכלים? עצוב. עצוב. שום דבר לא עצוב, תרצה. הכל טוב. איך עשית 10 שנים? מה? איך עשית עוד פעם 10? איזה מזל שלא היה סנקציה. אני באמת לא יודעת. איזה מזל שלא היה סנקציה רצינית, אחי, מזל. אבא בורא עולם, תפקח לי את העיניים. שלך בדרך. הוא באמת לא אוהב לעשות כלום. מי? אני אמרתי לך את זה. הוא מסרק אותה שהוא עושה, זה הבעיה. אני יודע מה אני אומר. תראי, יש פה מלא כלים. מה? תראי את כל זה. זה אני אעשה. תראי, מה? ראיתי. זה אני אעשה. לא יופי. קודם כל, תביא את זה רגע. זה לא כזה. אני רואה שעשתה את הכלים שלנו. למה פה הרוטב של הפיצה וכל זה? היא עשתה מלא את זה. איך את? מצוין. כן? איך היא נקטעה את זה? ומה זה? מה כל אלה? מה היא נקטעה? של הארוחת ערב. מה היא נקטעה? מה היה פה לנסות את כל זה? תעשו אותי משוגע. נשים בכיור זה גם אני יכול. שני, אתמול עשיתם כלים? לא. נו, אז את רואה? אמרתי לך. אמרתי לכם אתמול, ארגנתי שם הכל שצריך לעשות כיורים, ואף אחד לא עשה. לא, אף אחד לא עשה כיור. איזה כיור חיים שלי? בואי תראי כמה סתקום יש פה של שבוע, אף אחד לא עשה כלום. בסדר, אני גם עכשיו עשיתי, אני עוצר כרגע. לא, מה זה אתה עוצר? אני עוצר, יוכי, אני עוצר, אני מבחינתי שעוד אנשים יעשו. אני לא מוכן עכשיו, אני שומע, זה לא עשה, לא עשה. אני לא מוכן רק אני לעשות. תעשו עוד גם אתם. יש אבל צהריים גם, בוא. למה אתה עשית פעם אחרונה כלים? עכשיו. לא, אז תסיים לכיור. סיימתי. אז את תעשי בצהריים, את ויובל תעשו בצהריים. אני לא עושה היום בצהריים. למה שהיא תעשה? אני אעשה. אז תעשה אתה. גם טוב. מעולה. מה, אני לא עושה פה את כל הסירים, אני עושה פה קילו סכום, לא שתו פה סכום שבוע. כל הסכום, את כל הדברים עשינו, מה, אז תבטים עליי, מי שעשה אתמול לא עשה סכום. אף אחד לא עשה, נו מה. מי שבא שוטף 2 כוסות והולך ולא שוטף סכום, זה לא נקרא לשטוף כלים. אני עשיתי עכשיו, מבחינתי נגמר. זהו. שעוד אנשים שלא עשו, שיעשו. סבבה. יפה. וואלה יופי, אני רואה, אני עושה, זה לא עשה, זה לא עשה, וואלה. כאילו אני איזה קיבץ. הוא יושב שם איתה. אומרים הם עשו כלים, אני אומר לו עוד פעם, עשית כלים? לא, לא עשיתי, רק סידרתי. חושבים אני מטומטם. לא מתייחס אליו. לא, לא מתייחס, דווקא הפוך, אני נותן לו קונטרה. את זוכרת מה אמרתי לך בפינת עישון? מה? הוא כבר לא רוצה קשר איתך. זה מה שאני אמרתי לך. זה לא נכון. עובדה. מביאה לי עצבים, ואותי גם, שתי אלה. לתת לו יחס זה סוג של להגיד לו, הכל טוב, לא משנה מה אתה עושה לי, אני אמשיך איתך עם הצחוקים, אני אמשיך איתך עם הסטלבט. אני עושה לו את אותם דברים, אני מחזירה לו, הוא משעשע אותי, אתה מבין שהוא משעשע אותי? הוא לא חבר שלי. הוא מביא לי גם עצבים עם האון-אוף שלו, לא אומר לי בוקר טוב, לא אומר לי זה, אני רציתי על אותו קונטרה. על אותו דבר, הוא חושב שאני אוכל את התסביכים שלו. לי בכלל אין חיבור איתם, אתה רואה, גם כשהוא מדבר, הוא לא מסתכל עליי. מבינה? לא מעניין אותו מה אני חושב, מה אני אומר, מה אני זה. הוא בא לעקוץ יותר. תראה יותר גדול ממנו, אחי. לא, אני לא מתייחס, אחי.
הוא מבחינתי כמו דף, לא מתייחס. יש אנשים שלא עושים כלים. עכשיו, אתה יודע שגם חבר שלך איסקוב יעשה כלים, כן? אתה לא תגיד את זה לידו, אתה לא תגיד לו, ארז, בוא תעשה כלים, תראה כאילו איזה סוג של משהו. הוא בא אליי, אני עושה בצהריים, אבא, אני אשאל אותו אם הוא עושה בצהריים אנחנו להוציא את כל הכלים. אל תרד לרמה שלי. מעניין לי את התחת. תמיד תהיה מעל הסיטואציה, מוגרבים. כזה אסטרטג לא ראיתי בחיים שלי. האח הגדול, חזרנו. אלו הדקות האחרונות שלכם להכניס את הדייר האהוב עליכם לעשרת הגדולים של העונה. ארז איסקוב, ארז מוגרבי, יוכי, יוסי, מאי, שון, שני ותרצה, הם חייבים את הקולות שלכם, צופים יקרים. אז קדימה, ייכנסו לאתר ולאפליקציית רשת 13 והצביעו עכשיו. כן, וכל מי שייכנס הערב לסטורי של האח הגדול באינסטגרם יגלה שם שההרשמה לעונה הבאה של האח הגדול נפתחת ממש עכשיו. איי איי איי. הנה זה קרה. אז רגע, אם אתם חושבים שאתם פלרטטנים כמו איסקו, או שיש לכם מפתן נדיר כמו של תרצה, או שאתם פשוט דייר שעוד לא ראינו כמוהו באח הגדול, ייכנסו עכשיו באתר לאפליקציית רשת 13 וירשמו לעונה הבאה. אולי נפגוש אתכם כאן. אנחנו רוצים להזכיר לכם שוב שאנחנו נפגשים כאן גם מחר, ומחר נראה לכם את כל מה שקרה בעל האש של הדיירים שהצית את כל החזיתות בבית. ועכשיו, בואו נחזור אל שני ויובל. הפעם, יובל מנסה לעזור לשני עם כל סיפור הכנסות שלה. אבל מה אתם חושבים? יובל יצליח לעזור לשני, או שהוא שוב יסתבך איתה? מה את אומרת על 10 כנסות שלך? מה יש לך? את לא רוצה שאני אעזור לך? את רוצה שאני אמשיך לא לעזור לך? לא רוצה שתעזור. ככה את גם בחיים בחוץ כאילו? כן. אז יהיה בעיה. ברור. אם את לא יודעת לקבל דעה של בן זוג שלך, שרוצה רק לעזור לך, לא רוצה שתעזור לי. אין בעיה. יתנהל איתך אותו דבר. אם הדעה שלי היא ככה בעינייך, ככה, כשאני רוצה לעזור לך, הדעה שלי היא 0 בעינייך, אז אין היא בעיה. לא 0, אני לא צריכה שתעזור לי. היא 0. לבגן, לא הבנתי. היא 0. עובדה שאת לא מצליחה. אני פה לעצמי, אני אני לא צריכה שתעזור לי. אז תהיי עם עצמך. אם היית רוצה לעזור, שהייתי מבקשת. אין בעיה, שני. את מתנהלת ככה בחוץ? את לא מבינה שאת לא סוליסטית? אני פה כדי לעזור לך? אם אני יכול לעזור לך, למה את צריכה? כי את לא מצליחה להגיע לקנסות. אני מצליחה, אתה יודע, אם אני רוצה, אני אצליח. בחוץ זה יהיה משהו אחר. את לא מוכנה לקבל עזרה. ומה שאני ארצה עזרה, לא, זה לא עובד ככה. צריכה עזרה מזה. עובדה, את לא מצליחה. אני לא מצליחה, לא ניסיתי אפילו. אז לא תגידי מה אני מצליחה, לא מצליחה. את ככה גם בחוץ, כאילו? כן. אי אפשר לנהל איתך שיח, תקשיבי. אי אפשר לבוא ולהגיד לך דעה? כן. תראי איזה יפה דיברתי איתו מקודם, מסתכל מהצד, אני אומר, בוא'נה, איך היא מנהלת איתו כזה יפה? עם מי? עם מוגרבי. לא התעצבנת, לא כלום. אני רק מעיר לך משהו, שימי לב, אני לא צריכה את העזרה שלך, אני לא ילדה בגן, אני לא זה. מה אני רוצה, לעזור לך? מה אתה אבא שלי? מה זה קשור? מה אתה אומרת על הקנסות? אני בן זוג שלך, אני רוצה לעזור לך. מה אתה מתערב? אלוהים ישמור, מאיזה מקום את מונעת? בסדר, מה אתה מתערב? זה הזיה, תקשירי. מה אתה מתערב? הזיה. אשת שיח, אפשר לדבר איתך, לבוא להרגיש לך, אי אפשר, לבוא ולהגיד לך אי מה אפשר, שאני אי רוצה. אפשר. פשוט כיף. אי אפשר. פשוט אי כיף. אפשר. פשוט כיף. אי אפשר. פשוט כיף. אי אפשר. פשוט כיף. חן, כן, האח הגדול. קיבלת כוח גדול, ועכשיו אתה צריך לבחור למי להעניק את החסינות. בבקשה. איזה חמוד. ברור, שירזי. למה בחרת בשירז? היא מאוד חשובה לי פה בבית. קורא לי את התהליך, בא לי להמשיך איתה את התהליך הזה. וכיף לי איתה, ואם אני יכול עוד, אז למה לא? תודה, חן. תודה, אח הגדול. אז המועמדים להדחה הם מוגרבי, ארז איסקוב, מאי, תרצה, שני, יוסי, שון ויוכי. שיהיה לכולם בהצלחה ולילה טוב. בראבו! אלוף, חנצ'וק, אלוף. סירי האחרונה, אלוף, חנצ'וק. אלוף העולם, אח שלי, אלוף העולם. טוב מאוד עשית. אבוי ולא היית עושה ככה. אני מהסירייה. פרצופה נראה בסדר? לא, זה יפה. למה לא ראית במראה? לא, המראה יותר גבוהה ממני בהרבה, המראה מגיעה לי לחזה, אני לא רואה את הפרצוף שלי. בסדר, יש לך שבת לשרוד, זאת רגע. אני כן בעיה.
אין בעיה. פחדתי. אמרתי, חסר לו, אבוי. סתם. לא, אם הייתי מצא מישהו אחר את כועסת? ברור, הייתי נגמר להתחתר. כן? ברור. אני חכה לך גליל סיגריה. חמוד. איך החבר'ה הגיבו? כולם ידעו שתשים את שירז. לא היה לאף אחד ספק על זה. כולם פרגנו. תשמעי, זה היה משמעותי להציל מישהו מהדחה. בייחוד בסיטואציה זה עשיריית גמר. אז את העשירייה. בטח היא הסמיקה. הייתה נבוכה. קצת ילדה, אבל היא אחלה. אבל היא תתבגר ויש לה לב טהור, תרצה. היא לא מחפשת את כל הפלירטוטים, כל הדברים. זה מה שמשך אותי, התמימות שלה. היא תמימה. היא לא תמימה. היא בכלל לא תמימה. היא יודעת הכל. היא הרי אחת הדברים שזה, היא מכירה כל כך הרבה גברים שבוגדים. זו העבודה שלה כאילו. כן, אבל תמימה מבחינת יש בה איזה... אהבה. כן. כאילו גם בחיים היא לא הרגישה רגש וזה. ואם הייתי מסתכל עליה, את לא הייתי מאמין שאני אצא עם בחורה כזאת. אבל פה בבית אי אפשר לדעת, והיא יש לה באמת לב טוב, תרצה, את לא בדרך כלל דואגת לי את זה. יש לה לב טוב. כפרה עליה. צריך להסתכל. היא נראית בצורה אחת, והיא לב בצורה אחרת, והיא מדברת בצורה אחרת. היא נראית ככה, היא מדברת ככה, אבל בפנים היא ככה. היא ילדה טובה. מעניין מה היא עם זה. נו, מה מימו? מה הדיבור? תגידי לי את, מה מימו? אני לא מועמדת! איזה חמוד שהוא בחר בי ישר ככה בלי לחשוב אבל. נכון, אבל עדיין מעניין אותי שהופתעת מזה. עבר לך בראש שיש מצב שהוא לא בוחר בך? כאילו קיוויתי שהוא יבחר בי, אבל לא אמרתי 100% הוא בוחר בי. אבל אני מאוד שמחה שהוא עשה את זה. כאילו זה ריגש אותי קצת. כאילו זה ריגש אותי, אני שמחה. מה זה אומר בעצם שהוא בחר בך? אני לא יודעת, אני מקווה שדברים טובים, כאילו, לא? לא יודעת. זה ריגש אותי, אבל אומר שלי חשובה לו. את חושבת שזה אומר משהו על הקשר שלכם? זה נתן לך אולי איזשהו אישור? שאלה טובה מאוד. אבל אני חושבת שהתשובה נמצאת אצלו, לא אצלי, אני לא יודעת. מבחינתך? למה אני מובכת ככה לדבר על זה? זה מוזר, לא יודעת. למה זה מביך אותך לדבר על זה? כאילו... לא יודעת, כאילו להיות בסיטואציה עם מישהו כזה שבאמת אכפת לי ממנו. אז אני לא רגילה לזה פשוט. אז כל הסיטואציה הזאת שזה כאילו הדדי, לפחות אני חושבת, כאילו נראה לי, אני מקווה, אז זה עוד יותר כאילו, אני לא רגילה לזה, אז כאילו זה מביך אותי כזה, לא יודעת. למה את ככה? כי פשוט נטע בגלל הרגלים שאני רגילה עליהם, והוא כל פעם, כאילו כל מה שאני רגילה עושה הפוך, ובגלל זה גם כל כך הסתקרנתי גם בהתחלה. למה הכוונה כשאת אומרת הפוך? תמיד אני רגילה שחברים זה לפני, ואני כאילו אחרי החברים, אחרי המשפחה, אחרי הכל, אתה מבין? חברים זה כאילו תמיד היה אצלם באופציה ראשונה. ואיך זה עם חן? הוא התיקון שלי פה בדברים האלה. הוא באמת דואג לי ככה, כאילו באמת אכפת לו ממני, אני רואה את זה, אני מרגישה את זה גם. אז זה כיף, כאילו לא היה לי את זה בחיים. אני שמח שמצאת את זה. ושירז, ברוכה הבאה לעשרת הגדולים. תודה. איזה כיף, אני יכולה לישון בשקט, בשלווה, בלי סיוטים, לישון פשוט, לדעת שאני לא הולכת להיות מועמדת, שאני לא בהדחה. איך הייתי נראה עם מחליפה? סבבה. וואלה, נתן לך להביא חסינות, זה יפה מאוד. כן. וואלה, שירז צריכה מאוד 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 להעריך אותך. מאוד. הכנסת אותה לעשירייה. אשכרה. זה הייתה אמורה להיות שם. היה לה קשה להגיע, כן. אבל הנה, אתה רואה? הוא לא סתם אמר כוח משמעותי, אחי. זו הדחה קריטית. מאוד. למה, חשבת מישהו אחר בחיית חן? אם הייתה דיירת ששנה והייתי בטוח במקום שלה והייתי רואה חבר טוב שלי בסיכון, הייתי מציע אותו כי הייתי יודע שהיא נשארת. בסיכון. אבל זה לא הסיטואציה.
לא, אני אמור כלליות. למה, אתה מבואר שלא הצלתי אתכם? לא, בכלל לא, אני גם אמרנו שלא. אתה אבל. מעבוי והייתי אמרתי לו אותם. איך לא בחרו את יובל? איך שמתי את שירז? אתה אידיוט, אתה בן אדם דומתם. חמור זה, שירז בעננים. מבסוטה, אחי. איך היא מבסוטה? מה? לא, זה עושה מקום. מה היא חנפנית? מי חנפן? את מתחנפת כל היום. לא. אתה רוצה שאני לא אתחנף? אתה רוצה שאני אלך? לא רוצה שתלכי, אבל אם את מתחנפת יש סיבה. לא. אין סיבה. אפשר להתחנף סתם ככה בלי סיבה. את לא מלכלכת לי את החוצה, נכון? נחלכתי. כבר. יאללה, תחזור אבל. כן, כן. סתם קראת לי לא, כאילו? הוא חוזר. נשבי, אני בא. כן, החסינה, מה קורה? מבסוט החיים שלי? לא ברור. חששת או לא חששת? ברור שדנו. חשבת שאני לא אציל את זה? כן, אתה מתאמן. תשמע, לא בקטע בגללך. פשוט אני רגילה לדברים אחרים, אתה מבין? חשבתי שתבחר את חברים שלך משהו. בדיוק דיברתי איתם על זה. תשמעי, אם לא היית דיירת חדשה והייתי יודע שאת לא בסיכון בכלל, אז הייתי בוחר אותם. וגם בגללך, תשמעי, אני לא רוצה להפסיק את מה שאני התחלתי איתך פה. כאילו ציפיתי, אבל לא, כאילו אם לא היית בוחר בי עכשיו, לא הייתי... אני אגיד לך מה, פשוט אני רגילה כאילו... לדברים אחרים, אתה מבין? שכאילו... כאילו שכזה בויז קוד... אתה מבין מה אני מתכוונת? אז כאילו לא באמת ציפיתי, אבל קיוויתי, כאילו, אבל לא באמת, עכשיו, כאילו חתמתי את זה ב100%. אבל שמחתי ברמות, אני מורידך את זה. שלום לזוג המיוחד, מה נשמע, מה קורה? אוי. אמא. אבל הם עשו שיחה. מי? היא והוא? משהו השתנה בגישה, את לא מרגישה שמשהו השתנה? עם יובל? כן, אבל יוסי עשה לי שיחה על זה. מה אמר לך? שאת דיברת שם עם יובל הרי. כן, שזה אסטרטגיה. אני אמרתי את זה כבר. הבן אישי הוא חזק מאוד מאוד בשיחות. הוא יודע לדבר. כן, בטח. יש לו עומק. חד משמעית. גם אמרתי לו את זה. בבן אישי הוא... לא, יש לו פה באחד לאחד. אבל שזה בא, הוא פתאום... זה מביטחון, חסר לו ביטחון. אין לי מקום אחר. הוא כאילו בן אדם אחר, אחי, הוא כל היום מתכנס בעצמו, הוא עצוב כל היום. ואמא אחלה יובל, פשוט זה שני. וואלה, אני דווקא עם שנים מסתדר. לא, אני ממש לא חושב ככה. מה אתה חושב, יסקוב? האמת שהם לא מעניינים אותי שתיהם, אני לא מתעסק בהם. תשובה יפה מאוד. אתם עוד יש לכם ביף עם שני, עוד אתם סבבה, צוחקים, אני הם לא מעניינים אותי. לא, אבל אתה מכיר שזה צחוק עם עקיצה? אתה מכיר את הצחוקים האלה? לא משנה, אבל עדיין יש ביף. בטוח בזה שמפריע לו הסיטואציה, שהוא לא היה רוצה שזה יהיה ככה. הוא גרם לזה, אני 250 פעם קראתי לו. אני חושב שאיתכם הוא פחות הבעיה שלו זה יותר להיות איתי, הבנת? גם איתי. לא, שאתה וכן תהיו לבד, לא יהיה לו בעיה לבוא. הבעיה שלו שאני נמצא. מה כל כך מפריע לו? כנראה שהוא אוגר עליי דברים, אחי. בטוח. אין לי מקום אחר. אוקיי, אנחנו עצרנו, אין פרסומות, את ההמשך של זה אנחנו נראה לכם מחר. אנחנו מיד נסגור את ההצבעות. אבל לפני הכל, צופים יקרים, אתם כל הזמן שואלים אותנו מתי הגמר? מתי? אז הגיע הזמן שנגלה מתי נערוך כאן את הגמר הגדול של העונה. צופים יקרים, תראו מה קורה עכשיו מעל בית האח הגדול!
להכניס ליומן, תכניסו ליומנים, הגמר הגדול של העונה יערך ב-13 בספטמבר, תתכוננו. ועכשיו, צופים יקרים, עכשיו הגיע הזמן לסגור את ההצבעות, וההצבעה להדחה הערב נסגרת עכשיו. זהו, אי אפשר להצביע יותר, וזה אומר שיש לנו את שמו של המודח ה-14, אבל לפני הכל, צופים יקרים, קהל כאן ברחבה, גם הערב חשוב לנו לציין שזהו היום ה-687 למלחמה, ובעזה ישנם עדיין אחים ואחיות שלנו, 49 חטופים וחטופה אחת. וגם הערב אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים שישחררו את האחים והאחיות שלנו כמה שיותר מהר. אמן. אמן, אמן, אמן. ועכשיו במעבר החד והקבוע שלנו, בואו נעבור בשידור חי לבית. שימו אותנו ברמקולים בבקשה, קדימה. דיירי האח הגדול, אתם בשידור חי ברשת 13. דיירים יקרים, לפני רגע סגרנו את ההצבעות, ויש לנו את שמו של המודח ה-14 של העונה. דיירים, אנחנו רוצים להזכיר לכם את כפתור הסייב שנמצא בסלון. הוא ידלק רק כשהמודח יעמוד מול דלת הכניסה. מאותו רגע יהיו לכם 5 שניות ללחוץ עליו. אם אחד מכם ילחץ על הכפתור, ההדחה הערב תהיה מבוטלת. המודח יישאר בבית, ו50,000 שקלים נוספים ירדו מהפרס הגדול. דיירים יקרים, בואו נעשה את זה. הנה שמות הדיירים שנכנסים ל10 הגדולים על פי סדר אקראי. הדייר הראשון שמצטרף לחן, יובל ושירז ב10 הגדולים הוא או היא מוגרבי. נמשיך לדייר השני שמצטרף הערב ל10 הגדולים של העונה, והוא שון. גם הדייר הבא הוא ב10 הגדולים של העונה, והוא או היא ארז איסקוב. והדייר הבא שנכנס ל10 הגדולים הוא או היא שני. בואו נמשיך. גם הדייר הבא העפיל הערב ל10 הגדולים של העונה, והוא יוסי בובלי. מה זה מוריין? הוא עושה את זה בשושט, אורי? איזה חמוד, אני לא יכולה. עין. וזה אומר שנותרנו עם 3 דיירות. עם יוכי, מאי ותרצה. והצופים בבית הצביעו וקבעו שהדיירת הבאה שנכנסת ל10 הגדולים היא תרצה. וזה אומר שנשארנו רק
עם יוכי ומאי. בנות יקרות, קחו אוויר. הצופים בבית הצביעו וקבעו שהמודחת ה-14 של העונה, מי שלא תיכנס ל10 הגדולים של העונה, היא תצא אלינו אחרי פרסומת אחת בלבד. אנחנו כבר חוזרים. יוכי ומאי, חזרנו אליכן, אין יותר פרסומות. מוכנות? בואו נעשה את זה. בואו נגלה מי מכן היא המודחת ה-14 של העונה. קדימה, הנה זה קורה. הצופים בבית הצביעו וקבעו שהמודחת ה-14 של העונה, מי שלא תהיה חלק מ10 הגדולים שלנו, היא מאי זוהת. בואי אלינו. מה? לא יודעת. מאי, את המודחת ה-14 מבית האח הגדול. יש לך 30 שניות לעזוב את הבית. קבל איתו. אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא. אני יודעת, חיים שלי. יש לי חיים שלי, אני אוהבת אותך. איפה שלי איתם? תכננת ליצור קשר איתם? די. אני אצור קשר עם כולם. תודה רבה, חברים שלי, אני אוהבת אתכם מלא. חנצ'ו. אתה בחוץ. הכל בסדר, באוויר, הכל טוב. חיים שלי. בסדר גמור, אני אומרת לה. מעניין, אני שמח עליך, עוד קצת אנחנו באים. וואי. הכל טוב, יאללה, חברים. יאללה. חיים שלי. עוד קצת, כולם שם, עוד קצת. מאי, נא לעזוב את הבית. אני אוהבת אתכם מלא. יאללה, יאללה. וואו. ביי, יפים שלי. וואו. וואו, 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 אני בהלם. גבירותיי ורבותיי, קבלו את המודחת ה-14 של העונה. קבלו את מאי. בואי אלינו מאי. לנשום, לנשום. שלום מתוקה, שלום. בואי מאי, ערב טוב. היממת את הבית, היממת את החברים שלך. מאי, את בסדר? אני רואה את הלחץ. קודם כל תנשמי, הכל בסדר. את המודחת ה-14 של העונה. הודחת רגע אחרי שהכרזנו על הגמר הגדול. תגידי, איך את מסכמת את החוויה האדירה הזאת? חוויה מטורפת, מטורף, לא ציפיתי לדבר כזה, תהליך מטורף עם עצמי ואני בהזיה. ותודה על הזכות. את היית דיירת מהממת, את עברת המון ועברת בגבורה, את הגעת מאוד רחוק. רק היום אנחנו הכרזנו שב-13 בספטמבר זה הגמר הגדול של העונה, ואנחנו ניפגש כאן שוב בתאריך הזה יחד איתך. הקהל מת עלייך, קהל, תרימו למאי. היידה, תרימו למאי!
מהממת, בואי. תודה רבה. צופים יקרים, יש לנו את 10 הגדולים של העונה. קהל יקר, בוא נשמע אתכם מרימים לכל אחד מהם. ארז איסקוב, ארז מוגרבי, חן, יובל, יוכי, יוסי, שון, שני, שירז ותרצה. איזו עשירייה. הם 10 הדיירים שפתחו הערב את המסע שלהם לעבר הגמר הגדול של העונה. עד כאן האח הגדול הערב, בעוד חצי שעה 26 יחזור לשדר, ומחר מאי נגיע לראיון בצינור אצל גיא הילר ואצל האחות הדיגיטלית. אנחנו ניפגש כאן שוב מחר עם כל התגובות להדחה המטורפת שקרתה כאן הרגע של מאי. עכשיו אנחנו שמחים להגיד ערב טוב לקווין רובין באולפן קווין הוא בהלם, הוא עמום. קווין. הוא אגיד לך, אני עמום. וגיא, אני בהלם? הנה, הוא בהלם מאוד. שלקה כאן בהלם. שלקה בהלם, אה? שלקה פה בהלם. אז לילה טוב לירון וגיא, אנחנו כאן באח לילה עמומים מההדחה של מאי. מיד נדבר על איך זה ישפיע על הבית, וגם על הקינה בין שירז וחן, על יוסי ויובל שהעירו לשני על המשקל, וגם האם שני ויובל שמנסים להתקרב לשאר הדיירים זאת אסטרטגיה.